השופט עמד ושחט פה עוד שחיטה, ואחר תופסים את הזה ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר ידשנו וזכר הרום מכיוון על קבלת אדם. אנחנו רוצים לעשות תרגול של עבודו של המקדש. קידוש ידיים ורגליים שאנחנו מתחילים, שחיטה של כבש וזריקת הדם. שילה הקדומה בלב השומרון לפני שבועיים. כנסו לאווירה של פעם. המבקרים, בהם משפחות רבות, הגיעו להשתתף בכנס המקדש. הוא מטביל את אצבעו בדם. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו בקדושתו של אהרון וציוונו לעזרת אדם. כאן משחזרים את הטקסים הדתיים ואת החיים עצמם בבית המקדש השני. יש לנו הקטרת הקטורת, הדלקת הנרות, כל הדברים הללו למעשה עם ישראל הוא מחכה למקדש שיבנה. מחזיקים את העוף על גב של יד שמאל, שתי הרגליים תופסים אותו בשני אצבעות האלה ומלקים עם הציפורון של יד ימין. מדליקת השחיטה. קצת ריח מבית המקדש. אבל עם כל הכבוד להעלאת הקטורת או למליקת ראש היונה, ההיילייט של הכנס הגיע בעגלה נגררת. הפרה הגיעה מארצות הברית, היא הגיעה מטקסס בטיסה, בשונה מפרות רגילות שמגיעות באוניות. הפרה הזאת לא כאן כדי לדמות את העבר, אלא כדי לכתוב את העתיד. העתיד הקרוב מאוד. אנחנו כמאים לבית מקדש, ופתאום יש פה פרה אדומה שאנחנו מבינים מה זה אומר. רגע, יש איזושהי משהו שקורה. רוצים להביא אותה הרבה זמן, ברוך השם, צריך להביא אותה לפה. ומתי שורפים אותה? צריכה להגיע לגיל 2. עד כמה היא עכשיו? 1.7 שנה. אתה מדבר על 5 חודשים. צריכה להישאר אדומה. אתה מדבר על 5 חודשים היום, נכון? ומישהו צריך להיות אחראי על השריפה. אז יש. צריכים כהנים כשרים, צריכים הכל. פרה אדומה, במשך שנים בבית המדרש היא הייתה איזה משהו וירטואלי, הלכות פרה אדומה והייתה ולא נעלמה. אבל הנה, כמו שחזרנו לפה, מי היה מאמין? משיח יגיע, שנראה את בית המקדש האמיתי, לא במשקפות, לא בתלת ממד. תחשוב, בנקודת הזמן לאחר 2000 שנה אנחנו זכינו להיות פה, ועכשיו גם זכינו לפרה אדומה. The challenge is not to find a particular red cow. The challenge is to raise a perfect red heifer according to the exact biblical requirements here in the land of Israel. A red heifer like this can bring world peace. רובכם ודאי לא שמעתם על פרה אדומה, אבל היא מעסיקה את היהדות כבר אלפי שנים. פרה אדומה, כולה אדומה, ג'ינג'ית כזאת, וכפרי גדר עד ראש. פרה אדומה היא מטהרת, וכשאדם נטהר, אז הוא יכול להתקדש. היא מה שמפריד בין מיליוני יהודים מאמינים לבין עלייה להר הבית. There are 5 things needed to conduct the red heifer ceremony. A priest, the branch of an exotic bush, a cedar tree, and a worm called Tolat Shanim. All we need now is to find the red heifer. פרה אדומה ספציפית דרושה כדי לטהר אנשים, כדי שיוכלו לעלות להר הבית ולעבוד את השם במקדש. We're going to select a proper candidate from this herd for the fulfillment of the biblical requirements of the commandments of the red heifer. היא צריכה להיות מגוון חום ספציפי, אסור שיהיו לה 2 שערות קרובות שבגוון אחר, היא צריכה להיות בלי שום מום, שלא שימשה לעבודה, שגודלה במיוחד בשביל זה, ואז שורפים את בשרה לחלוטין, כאשר האפר פרה אדומה שישמש לטהרה הוא בעצם התרכובת בין הפרה הנשרפת ובין העצים. שרפת קילוגרם בשר אחד, דרושים 5 קילוגרם עץ. פרופסור זוהר עמר מאוניברסיטת בר אילן עורך ב3 השנים האחרונות שורת ניסויים בנושא. מבחינתו אפשר לצאת לדרך, ופרה אדומה אחת שרופה מספיקה. קיבלנו 66 קילוגרם כסר, יכולים להגיע ל-660 מיליארד הזעות. יוצא כמות גדולה של מים שאפשר להתיז על אנשים כדי שהם יהפכו טהורים, יאבדו את הטומאה שלהם, את טומאת המת שלהם, ואז הם יכולים להגיע לבית המקדש ולהר הבית. This ceremony was only performed 9 times in the past 3,500 years. Can we find this year the 10th and last heifer? יש היום גם ציונים דתיים שלא עולים להר מסיבות הלכתיות, אלה שנהנים להלכה של הרבנות הראשית שפסקה שאסור, או הרב קוק גם פסק שאסור. סמוטריץ' עצמו, אם אני לא טועה, לא עלה להר הבית, נכון? ברגע שזה יקרה, כל אלה יוכלו לעלות להר הבית. Yitzchak, we're looking at some exciting new footage that we have just received. ב-2015 הם היו בטוחים שיש להם את זה, אבל הפרה נפסלה. כך גם הפרה הזו ב-2018.
מי שעומדים מאחורי החיפושים הקדחתניים לאיתור הפרה האדומה הם שני ארגוני ימין. ארגון בוני ישראל שמורכב מנוצרים אוונגליסטים ומאנשי ימין שבראשם אדם בשם צחי ממו. את הסיפור של הפרה האדומה התחלנו בכלל בגלל איזושהי רכישה של מגרש בהר הזיתים. פעיל ימין שמעורב נגיד בהקמה של מאחז מגרון ומעורב בהשתלטות פה על נכסים מסביב לעיר העתיקה בשייח' ג'ראח למשל, במוסררה. ומעורב נוסף הוא הרב ישראל אריאל, ראש מכון המקדש, פטרון רוחני של השר בן גביר, ובעבר מספר 2 של הרב מאיר כהנא בתנועת כך. ארץ זו שייכת דין עדית לעם ישראל ואין בה מקום לעם אחר. גדול בתולדות עם ישראל. לפני 10 חודשים, עוד בתקופת הממשלה הקודמת, זה סוף סוף קרה. הרב אריאל, מחילה. הפרות עכשיו מגיעות לפה, יועמסו ישר על המשאית. שהחיינו וקימנו. This is it. This is the moment. They've arrived and we're about to see them for the first time here in the land of Israel. These are the red heifers that landed at Israel's Ben Gurion Airport. 5 פרות אדומות מטקסס נחתו בישראל ונשלחו לרפת סודית אי שם בארץ. בעוד כמה חודשים הן יהיו מוכנות לשריפה. עד אז שומרים עליהן מכל משמר. יצאנו לאתר אותן. הכיוון אזור בית שאן. עברנו את בית שאן בעמק המעיינות, ויש בסביבה הזאת רפת אחת שיש שם מגינות הפרות. אף אחד לא הזמין אותנו, אבל ננסה. הנה חמדיה. טוב, צריך לראות פה איפה הרפת. אתה מריח משהו? אני לא מריח. אתה יודע איפה הרפת? אתה יודע. פה זה כבר מתחיל להזכיר משהו. אוקיי, הגענו. אז זאתי שם נראית אדומה, לא, היא לא אדומה לגמרי, יש לה למטה לבן. יש לה גיל. פה זה נפרד. הופה. נראה לי זה. אלה אדומות. יש פה 4 פרות, אין עגילים ואין אדומות. יש פה 5 פרות. אין אף פרה אחרת שהיא בלי מספר והגיל, זה היחידות. כולן פה עם הגיל. טוב, זהו, יש לנו את זה. אז הנה הפרות האדומות. מכל זווית, מכל פינה, מצלמות אבטחה, מכל כיוון. אהלן! אנחנו מחדשות 12. באנו לחפש את הפרות האדומות. בהחלט, תאמין בכל מקרה. אנחנו לא רוצים בעיות, כל מיני נותניקים, אנחנו אנשי מקצוע רגעים. לא כל העניין הדתי, אנחנו לא מחוברים. הר הזיתים בירושלים, המקום שמשקיף להר הבית. כאן נשרפו לפני 1000 שנים פרות אדומות ואפשרו הלכתית את הכניסה למקדש. בעוד כמה חודשים, כשימלאו לפרות שהגיעו מטקסס 2, אחת מהן צפויה להגיע לכאן, ובמשרדי הממשלה נערכים. לפני כמה שנים, משרד ירושלים מגיש תב"ע תוכנית להקמת טיילת הר הזיתים, וכאן, בנקודה הזאת ממש, מתכננים לעשות את הטקס שיאפשר למעשה לכל יהודי להגיע להר הבית ואולי לבנות את בית המקדש. גורמים שהיו מעורבים בתכנון הטיילת מודים שהתוואי שלה לא מקרי, אלא נועד לשרת גם את טקס שריפת הפרה העתידי. וזו לא המעורבות התקציבית והרגולטורית היחידה של הממשלה בקידום הפרויקט. מיליוני שקלים מועברים לגופים שמקדמים את הנושא. משרד החקלאות סיפק אישורים חריגים ליבוא פרות מארצות הברית, וגם נתן פטור מהסימון שלהן תוך ניקוב האוזן. המשרדים לשירותי דת, התיישבות, החינוך, כולם בתמונה. והמשרד לירושלים והמורשת כבר הלך צעד נוסף קדימה. כאן. המנכ"ל נתנאל איזק לא רק תומך, אלא הגיע בעצמו לקבל את הפרות בשדה התעופה. אבא שלי פה בגיסי, אנחנו כולנו בהתרגשות. ברגע שאני מבין שמי שמקבל את הפרות האדומות בשדה התעופה זה מנכ"ל משרד ירושלים, נתנאל איזק. אני אומר, וואלה, הדבר הזה שהוא פרויקט של הזויים, הוא בעצם פרויקט של מדינת ישראל. מה קורה פה? כמו שלא האמנתי לך לפרה האדומה, עד שאמרת לי לדבר עם מנכ"לית משרד החקלאות והבנתי שאתה רציני, אנחנו המקף, אתם האנשים האמיתיים.
ואל מול החשש של רבים בציבור מקידום חקיקה ותוכניות שיובילו אותנו למדינה שנשלטת לפי חוקי ההלכה, רק השבוע נתניהו ניסה להרגיע. ישראל לא תהפוך למדינת הלכה. יש פה גזלייטינג כלפי הציבור הישראלי, שנתניהו שבוע אמר שלא תהיה מדינת הלכה, ואנחנו כמובן נשאר דמוקרטיה וכולי, ובפועל הממשלה מממנת ואפילו תומכת בסיפורים האלה של אין להם היגיון בלי שתהיה פה מדינת הלכה. כן? וגם בוא נזכור, בית מקדש איננו רק הקרבת קורבנות ולא רק כהנים, בית מקדש הוא גם סנהדרין שפוסק ושופט. בית מקדש הוא הכנה למלך שמולך לאו דווקא בצורה דמוקרטית. המקום הזה, זה המקום הכי חשוב לעם ישראל. שלשום, 9 באב, עלו להר הבית 2 שרים בממשלה שהיו שמחים לראות בקרוב מאוד בית מקדש במקום המסגדים. כל היהודים במשך 2000 שנות גלות התפללו והתחננו להגיע למקום הזה. מבחינת האנשים הנוגעים בדבר, המוסלמים הם אויב, הם לא צריכים להיות בהר הבית, והמטרה היא לסלק אותם, להרוס את כיפת הסלע, לבנות את בית המקדש, לחדש את ימינו כקדם. מאות מיליוני מוסלמים שלהם נתניהו מבטיח גם בבמות בינלאומיות שהוא לא ישנה את הסטטוס קוו. אם יהיה אפר פרה אדומה, אם יהיה מים שמטהרים, גם לפני בית המקדש זה יאפשר לעוד הרבה מאוד יהודים לעלות להר הבית. זה יאפשר למשל הלכתית לכל החרדים שמתנגדים היום לעלות להר הבית, פתאום כן לעלות להר הבית. האירוע הזה כבר מעסיק רבנים בכירים בציונות הדתית. חומר הנפץ של המהלך הזה ברור להם, ויש ביניהם מי שמייצג רבים בציבור ומבקש להרגיע. אפר פרה אדומה מתאר מתים, ויש בזה דבר נפלא. אבל מי שרוצה להעיף את המסגדים פוגע אנושות במדינת ישראל ומסכן את ביטחוננו. אנחנו לא הולכים להעיף אף מסגד. ובזמן שהיהודים מתפלפלים ביניהם, יש מי שרואים בהם רק כלי להגשמת אינטרסים אחרים לגמרי. This red heifer is the last piece in order for the third temple to be rebuilt. זרם גדול של נוצרים אוונגליסטים שופכים הרבה מאוד כסף לבניית המקדש שלנו, ולא בטוח שכולם יאהבו לשמוע מדוע. האנטי קרייסט, השטן אפשר לומר, צריך להגיע לפה, לטמא את בית המקדש, ואז מתחילה מלחמת גוג ומגוג, שמתים בה 2/3 מהיהודים, 1/3 מתנצר, גם העולם לא בדיוק מחזיק מעמד, אתה יודע, אסון תנכי שכזה. כמה שזה נשמע מדהים ואולי הזוי, האפוקליפסה הזאת תלויה ב5 פרות מטקסס. שערות לבנות שיצוצו או לא יצוצו, יכולות להשפיע על העתיד שלנו.